בבל שם ישבנו גם בכינו בזוכרנו את ציון. ראשיתה של יהדות כורדיסטן לפני חורבן בית המקדש הראשון. בשנת 856 לפני הספירה כבש שלמנסר מלך אשור את ממלכת ישראל והגלה את תושביה לאשור. זו הייתה הפעם הראשונה שבה יצאו יהודים לגלות. כעבור 250 שנה כבש נבוכדנצר שמלך בבבל בשנים 605 עד 562 לפני הספירה. הוא החריב את בית המקדש והגלה את תושבי העיר ואת המלך יהויכין לבבל. חכם יוסף חיים, יליד 1834, למד בילדותו אצל רבו הגאון חכם עבדאללה סומך בבית המדרש בית זילחה. הוא היה עילוי ובקיא בנגלה ובנסתר וכיהן כראש הגולה לכל יהודי בבל משנת 1859 ועד יום פטירתו. חכם יוסף חיים היה דורש בשבתות ורבים היו מגיעים לבית הכנסת כדי לשמוע את דרשתו על פרשת השבוע. הוא היה מקשר את נושאי הפרשה עם נושאי ההלכה כפי שהועלו אחר כך בספריו בן איש חי ורב פעלים. חכם שמואל ברוך נולד בשנת 1898 בזכו, ועם פטירתו של אביו הוא הנהיג את בני עדתו. כרב, מורה ומחנך הכשיר רבנים, שוחטים ומוהלים, והוא עצמו מילא את התפקידים הללו בהתנדבות. בשנת 1925 עלה לארץ ישראל והתיישב בירושלים והמשיך לדאוג לבני עדתו בארץ ובגולה עד עלייתם ארצה. בשנת 1951 ייסד חברה קדישה לעדה הכורדית ועמד בראשה עד יום פטירתו בשיבה טובה בראש חודש אייר תשנ"ד. יהי זכרו ברוך.